לא, הפעם לא נעשה אופיס. Say hello to the camera. עד אליי, מעוז, עד אליי, עד אליי, עד אליי. לעצור, להוריד את המשקף. כואב. הכיף הירידה הזו? הייתי עשית את זה, ממש טוב. איפה עצמן? עד אליי, עד אליי, עד אליי. תעצור, תעצור בחרקה. ותרים את המשקפת. תגיד דוד, נו תגיד משהו. דוד, תגיד, תתחילו, איזה יום, איזה שלו. יואב, היא לא ליפול עכשיו, מה אתה נופל לי באמצע הסרט? תמשיך, תמשיך למטה, תמשיך למטה! תמשיך, נו! יואבי!